קנאה זה הכי, אחד הדברים הכי נוראים. רקב, עצמות, קנאה. יש גמרא במסכת שבת. הגמרא מספרת רב נחמן, תשמעו סיפור. היה לו חצר. היה לו חצר. טוב. אמר לה, קרא לפועלים, שיבואו יחפרו לו בחצר. תחפרו לי בחצר, היה צריך שם איזה חפירה. חפרו בחצר. כשהם שומעים, כשהם חופרים בתוך האדמה, מה הם שומעים? שומעים מישהו מהאדמה, נחר בהו. אתם יודעים מה זה נחר בהו? עושים להם, הלו, הלו. אמא, תראה לך, אתה חופר, אתה שומע מישהו אומר לך, הלו. אה? הלו. עוד פעם. הלו, זוזום פה אמרתי לכם. מה זה? מה זה, אמיתי? עוד פעם עם המעדר? פעם האחרונה שאני מזהיר אתכם. זה כבר. לא יודע, אחד פעם. הלך לבית גברות בלילה. צריך להיות גיבור. הלך לבית גברות בלילה. הסתובב שם, מה חבר שלנו? לא מפחד מכלום. הסתובב את גברות בלילה, פתאום מישהו עובר לידו שלו, מה העניינים? הוא לא הבלת אותי. בואי נראה, איזה פחד פה. אבל לא כן, גם אני שהייתי חי, הייתי פוחד כאן. הוא כמעט תבין מאיפה נפלת שוגע זה הם חופרים והוא עושה להם הלו מה אתם עושים פה אמרו אנחנו לא יודעים מה זה הלכו לרב נחמן אמרו לו תשמע יש שם איזה מישהו צועק עלינו אמר להם מה אני בא בא אמר לו עוד פעם הלו אמר לו מי אתה אומר לו אני רב פלוני אמר לו, וואה, מה אתה עושה? אמר לו, מה אני עושה? אל תפרעו לי פה לישון. תלכו במקום אחר, תחפרו. אמר לו, תגיד לי, מה אתה יכול לדבר? אמר לו, כן. אמר לו, אז אם אתה יכול לדבר והכל בסדר, אז למה אתה לא קם? הולך הביתה לאשתך, קום. אמר לו, תשמע, אם אתה למד את התורה, כנראה לא הסבירו לך פסוקים. כתוב בפסוק, בפתחי את קברותיכם עמי. רק אני יכול לפתוח את הקברות. הקדוש ברוך הוא כל עוד נותן על מת רשות, הוא לא יכול לקום. אין מצב. אומר לו, תגיד לי, איך זה יכול להיות? מה, אתה שלם? אומר לו, כן, בוא תיגע בי. הוא נוגע בו, כולו שלם. אומר לו, תגיד לי, אבל כתוב במפורש שהמתים עתידים להיות עפר. אמר לו, גם את זה אתה לא למדת. אני רואה שגם לא למדת פסוקים בנביאים. שם כתוב, רקב עצמות. קנאה. מי שמקנה עצמותיו נרכבים, מי שלא, נשאר שלם. אני לא היה לי קנאה בחיים שלי. רבותיי, מי שמקנה עצמותיו נרכבים.